שלום כולם, כאן יפיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-9 לחודש ל-16 לחודש ינואר 2021. כאן אני מדברת בעצם על כל מה שקורה בשמיים משפיע על כולנו, בני כל המזלות, מרק השמימי הזה שכולנו שוחים ושוחות בו. אז מה האנרגיה שכולנו חווים וחוות כרגע? אבל לפני שאני אתחיל, יש לכם עד ה-17 לחודש לנצל 50% הנחה בקורסים שלי ובקריאות איתי. אז אם בא לכם לתת מתנה כיפית לחבר או חברה, או ללמוד אסטרולוגיה בעצמכם, או לבוא לייעוץ, זה הזמן, עד ה-17 לחודש. אני לא חושבת שיהיה עוד מבצעים כאלה השנה. אז איזה אנרגיה אנחנו בעצם שוחים ושוחות בה השבוע? קודם כל, מרקורי עבר למזל שור, מאדים עבר למזל שור. מאדים הוא כוכב האנרגיה הזכרית, המעשים והמטרות שלנו, כמה אנחנו נאמנות או נאמנים לעצמנו, למאווים ולרצונות שבוקעים מאיתנו, אף על פי שאנחנו לא לגמרי מבינים אותם, כמה אנחנו נאמנות או נאמנים אליהם. כשהוא עובר לשור, יש פה יותר יכולת לסיפוק עצמי, יש פה הרבה יותר עקשנות, יש פה הרבה יותר יצירתיות ויכולת להסתדר לבד, להגיע לכדי לסיפוק המטרות, מימוש המטרות שלי לבד. אני, למרות שמאדים באסטרולוגיה העתיקה לא נחשב כל כך שטוב לו בשור, אני אוהב את מקומות שמאדים לא נוח לו בהם, ואני מאוד אוהבת את מאדים גם בשור וגם במוזניים. מאדים בשור הוא סופר יצירתי וסופר אומנותי, והוא דווקא לוחם בשביל הנאות ושלווה. הוא לוחם ונאבק למען שיהיה יותר שלום ואחווה ויציבות בעולם הזה. אז זה שמאדים עבר לשור דווקא נהדר מבחינתי וקצת מרגיע לנו את האנרגיות. אממה, הוא נמצא במרובה למרקורי, כוכב התקשורת שלנו, כוכב הניווט שלנו, הרעיונות שלנו, המילים שלנו בסביבה, ההתארות שלנו עם הסביבה הקרובה שלנו, ושתי החברים האלה נמצאים במרובה אחד לשני. אנחנו נרגיש את המרובה הזה לאורך כל השבוע. צריך להיזהר עם מה שאנחנו אומרים, איך שאנחנו אומרים. צריך לשים לב שהמידע החדש שמוצג יכול להערער יסודות ישנים, יכול לעצבן מסורות, יכול ליצור ריאקציה מהבחינה הזאת שהיא קודם כל מבחינה מילולית יכולה לחצות קווים אדומים, ונקווה שרק מהבחינה המילולית. לצערי זה גם שבוע ובכלל אנחנו נכנסים לשנה שאנחנו נראה ברדיקליזציה של דעות ודיבורים, ולא רק דעות ודיבורים, גם מעשים. אנחנו נראה יותר התקפות טרור, יותר אסונות אוויר, יותר אסונות חלל, יותר אסונות אטום חס וחלילה או חס שלום, והרבה יותר מחאות חברתיות. אז וכמובן חוסר יציבות כלכלית, שזה הכותרת של 2021 לפי דעתי. אז באמת זה השפעה אחת שאנחנו ככה מרגישים בשמיים עכשיו. ביום שבת, ה-9 לחודש, ונוס נכנסה למזל גדי. איך נכנס מזל גדי? חכו שנייה, אני חייבת מסתכלת על זה. כן, נו, כבר נכנס מזל גדי, טוב. פשוט לא יאומן שאת נכנסת כל כך מהר לגדי, לאן את ממהרת? מה יש לך לחפש בגדי, ונוס יקירתי? זה הרי מזל כבד מאוד, אחראי מאוד, ממוסד מאוד. אבל ונוס ב-9 לחודש נכנסה למזל גדי, ובחודש הקרוב כל עוד היא שורה במזל גדי, הערך שלנו והסיפוק שלנו יכול להגיע ממשהו שהוא באמת יותר קונסנזוסיאלי, מכובד, שמרני, יציב, רציני. יש לנו פחות חשק לעשות שטויות. יש לנו פחות חשק לדברים שהם לא באמת בריאים ולא באמת יציבים ולא באמת טובים לנו ולסביבה. יש איזשהו רצון בחיים מסודרים, מאורגנים, בחוק וסדר שישמור עלינו, ורואים בעצם את הערך שיש בחברה מאורגנת. שימו לב לכאוס בארצות הברית, שימו לב לכאוס בכל מערכות השלטון בעולם, במיוחד בישראל, ותבינו כמה זה חשוב שיהיה לנו יציבות שלטונית, כמה זה חשוב שיהיה לנו בעצם יכולת לנהל את החיים שלנו ביחד בצורה מאורגנת ויציבה. ונוס בגדי יכולה מאוד להראות לנו כמה הדברים האלה חשובים.
ביום שבת, העשירי לחודש, מרקורי צמוד לשבתאי, המילים שלנו נמדדות, כמה בעצם הן מחזיקות מים, כמה אנחנו יכולים לסמוך על מה שאתם ואתן אומרות, כמה יש גיבוי לדברים, כמה עומד מאחורי זה גב, איתן וחזק, ואנחנו צריכים לדעת שאנחנו נשפטים על ידי המילים שלנו, על ידי התנועות שלנו במרחב, על ידי המחשבות שלנו ועל ידי הרעיונות שלנו. יש פה זמן שלא כל כך אכפת לו ממה פחדנו ומה אנחנו מקוות שיקרה. הוא מראה לנו את המציאות כפי שהיא, וזה יכול להיות קצת מדכא. אנחנו יכולים להרגיש כאילו אין טעם לדבר יותר. כאילו עדיף שנשתוק, כי במילא הכל תקוע ושום דבר לא זז. ההרגשה הזאת של התקיעות והחוסר אונים שמתפתח כתוצאה ממנה, והתסכול שמתפתח כתוצאה ממנה, הם חזקות ביום ראשון, גם הירח במרובע לנפטון, אבל ההשפעה הזאת של מרקורי ושבתאי היא תימשך כמה ימים, עד שמרקורי בעצם מגיע ליופיטר, שיהיה איזושהי פתיחה אנרגטית. יום שני, ה-11 לחודש, הירח במשולש למאדים וצמוד לוונוס, הוא מגדיל בעצם את המשולש הזה שיש בין ונוס לבין מאדים, דיברנו עליו בווידאו הקודם, הוא היה במדויק בתשיעי לחודש, משולש שבעצם קורא לנו להתאהב מחדש בעצמנו, בחיים, בעצם זה שאנחנו חיות בגוף, בעולם גשמי, ליהנות ממה שיש ולטפח את מה שיש ולא לוותר, אלא פשוט לשחות את המיץ מהחיים. אספקט מאוד חשוב, ודווקא ב-11 לחודש הוא מקבל משנה תוקף. יופיטר גם ב-11 עוזב את שבתאי ומגיע אל יופיטר, אז זה לא כמה ימים אחרי זה, זה ממש יום אחרי זה. מרקורי המהיר כבר מגיע אל יופיטר, ואנחנו חווים בעצם... איזשהו שחרור, איזושהי פתיחה של ידע. יכול להיות שאנחנו אפילו מגיעים לתובנות, זה זמן מצוין לגילויים מהבחינה הזאת של יציאה לאור של אמת. איזושהי תחושת שחרור. אחרי שהייתה שפיטה עם שבתאי, יש איזשהו צדק. יש איזשהו שחרור, יש איזשהו יציאה לחופשי. האור מאיר על אותו מקום שהיה חשוך עד כה. זה דווקא משהו שיכול מאוד להקל, תחושה שיכולה מאוד להקל. עכשיו, בגלל ששבתאי ויופיטר צמודים בשמיים, ההשפעות האלה מתערבבות. לכן זה גם זמן שאנחנו צריכים לשים לב למילים שלנו, לדעת שאנחנו נשפטים עליהם כרגע, לתקשורת שלנו עם הסביבה, וגם בעצם ללכת קדימה, לפתוח את מערכות התקשורת בינינו, להרחיב את מארג שיתוף הפעולה החברתי בינינו. יופיטר מביא הרחבה ומרקורי קשור לסביבה הקרובה שלנו, ובעצם ללמוד וללמד, להעביר אינפורמציה אחד את השני, וזה כמובן אנחנו יכולים גם לראות ברמה הציבורית גילויים של כל מיני דברים חדשים ונהדרים שיכולים לעזור לנו ולקחת אותנו קדימה ולפתור בעיות. יום שלישי, ה-12, יום לשמור על גמישות מחשבתית. מרקורי נמצא במרובע לאורנוס, נרגיש את זה כל השבוע, זה זמן בכלל שכדאי שניתן לחדש וללא מוכר אפשרות לדרוך על סף דלתנו ולא נעיף אותו משם קיבינימט. אין הרבה סבלנות בימים האלה, יש רצון להתקדם כבר, ואנחנו צריכות באמת להבין שזה הזמן לעדכן בעין את המחשבות והרעיונות שלנו. זה הזמן לשדרג אותם, זה הזמן לא להתקע על קונספטים בעבר, ולהבין גם איפה טעינו. יום עם הרבה באמת השראה ואמנותיות ורוחניות, יום שלישי ה-12, ואנחנו מגיעים ב-7 בבוקר, אם אני לא טועה, של ה-13, זה יום רביעי, לירח החדש. זה ירח חדש בגדי, בצמוד לפלוטו. זה ירח שמבשר על חודש לא קל, שלא מעט עבודה קשה, שלא מעט מציאות בפנים, שלא מעט צורך בטרנספורמציה, שלא מעט אנרגיות כבדות, אוקיי? וזאת האמת. וזה חודש של אינטרוספקטיביות, זה חודש של מציאה של הבגרות, האחריות, היציבות והכוח, העוצמה, בפנים, בתוכנו, לא בחוץ. זה חודש שבו המציאות השלטונית, לא רק
פה אלא בכלל בעולם יכולה לחוות שינויים גדולים. שאמות הסיפין של חיינו יכולות לחוות שינויים גדולים. ואמן ואמן, שלפחות במקרה שלנו כאן בישראל, בגלל החיסונים, בגלל הכל, אנחנו נוכל באמת לחוות גם איזשהו טרנספורמציה חיובית, איזשהו הגעה לשלב חדש, איזשהו יכולת ללמוד מכל מה שהיה ולהמשיך הלאה. נחווה את הטרנספורמציה ככה, אבל אין לדעת. התחושה בשמיים היא לא תחושה שדברים זזים. יש לנו את מאדים באותו יום, גם במרובה לשבתאי, זו תחושה שאני שמה גז ומקבלת ברקס. כלומר, אנשים שנסו להתפרע, יקבלו עכשיו את ה-straight jacket. צריך להיות מאוד בעלי סבלנות ורגועים, אחרת אנחנו עלולים להזיק לעצמנו ולאחרים. צריך להבין שיש דברים שהם תקועים כרגע, ואי אפשר למהר אותם, ואם אנחנו נלחץ עליהם יותר מדי, אנחנו רק נזיק. וזו השפעה שאנחנו מרגישים לאורך כל השבוע. בכלל, יום רביעי, ככל שהוא מתאחר, לאורך שעות היום, יכול להיות יותר ויותר בעייתי מבחינה אנרגטית. יום חמישי, 14, ונוס במשולש לאורנוס. זה הזמן להתחדש באיך שאתם מרוויחים ערך, כסף וסיפוק בחיים שלכם, במערכות היחסים שלכם, לשדרג אותם, לחדש אותם. זה יכול להגיד שאנחנו מכירים אנשים חדשים וחברים חדשים. ירח באותו יום ה-14, עכשיו ונוס משולש לאורנוס, שוב השפעה שאנחנו מרגישות כל השבוע. הירח נצמד ליופיטר באותו היום ומרובה לאורנוס ונצמד למרקורי. זה יום שהתקשורת בו באמת יכולה לנוע באופן מאוד חופשי וחדשני וקליל ונאור. השיחות יכולות להיות מבריקות מבחינה אינטלקטואלית ומהירות עיניים. השמש בצמוד לפלוטו באותו היום, זאת שוב השפעה שאנחנו מרגישים כמה ימים לכאן, כמה ימים לכאן, אלה ימים טרנספורמטיביים ראשונים במעלה. אל תמיתו בערכם. זה ימים שאנחנו יכולים להכיר את עצמנו לעומק הרבה יותר טוב, ואנחנו יכולים לנקות את העומקים האלה הרבה יותר טוב, בגלל שאנחנו רואים יותר טוב, ואנחנו יכולים גם חס וחלילה להוציא מתוך העומקים האלה הרבה שכלה על הסביבה הקרובה שלנו, מעקב דרמטיות יתר. אז אם אתם נתקפים איזושהי דרמה, שימו לב, יום שבת, ה-16, יום עם מפוצץ אנרגיות, באמת. הרבה מאוד אנרגיות. אם אתם יכולים לצאת החוצה, לעשות קצת פעילות ספורטיבית, להיות קצת בטבע, יום שבת, ה-16, הוא מושלם לזה. ואז יום ראשון, ה-17, אנחנו נראה את יופיטר במרובה לאורנוס, זאת השפעה שתעזור לנו לקחת דברים קדימה, במהירות C אל עבר שנת 2021, ודווקא באנרגיות טובות. אורנוס גם בכלל התחיל לזוז קדימה השבוע, יתחיל לזוז קדימה בשור, ואנחנו נראה פתאום הרבה מאוד שינויים כלכליים ככה מתחילים להאיץ, הרבה שינויים באיך שאנחנו מחלקים המון, איך שאנחנו מחלקים את המשאבים שלנו, כספים, התייחסות לגוף, התייחסות למזון, לשתייה, למשאבים באופן כללי. אז צפו לקצב מואץ. עד כאן להפעם. תודה שהקשבתם, תודה שאתם משתפים, תודה שאתם מגיבים. כאן יפה אליו, שנחיה הרבה ונסגשג. אמן ואמן. להתראות.